היקרים והצדיקים, לפעמים נראה לנו שיש איזו שבירה, אז זהו נגמר הסיפור, אנחנו אבודים. חס וחלילה, אסור לנו להתייאש. תדעו לכם, כל צרה שקורית, אנחנו מתחשלים יותר ויש התחלה חדשה. אני רוצה להסביר את עצמי בסיפור שימחיש את העניין. סיפר רבי משה שרר, זכר זכרונו לברכה, הוא היה ראש הוועד העולמי של אגודת ישראל. ונשיא אגודת ישראל באמריקה. בהוראת הרב שטיינמן, כל רשת נתיבות משה, כל הישיבות ששם, נקראו על שמו. הוא היה מאוד עוזר להם, מאוד מפתח את הישיבות, נותן המון כספים, כן? ויש גם, שמו על, ש... על שמו יש איזה קרן לסיום מוסדות התורה, שמנוהלות על ידי דגל התורה. על כל פנים הוא נפטר בכ"א באייר תשנ"ח, וכך הוא מספר. הוא מספר שהוא ילד קטן, שוכב, חום גבוה. פעם הרופאים לא היו כמו שהיום, כן? אבל על כל פנים הגיע אל הרופא לבית, לביקור בית, ככה היה בארצות הברית, באים? לא, לא, לא היו באים לבתי חולים רוב הזמן. באים לאלה, כן? אמא שלו הזמינה אותו לביקור בית, אפשר אפילו להוציא את הילד מרוב חום, הילד קודח. ככה הוא מספר על עצמו, שהוא היה קודח ממש. אמא שלו, הצדיקה הזאת, כן? היא שילמה לרופא מה שהיה לה. אבל הרופא רשם מרשם מאוד מודייקה, מאוד יקר, מאוד מאוד יקר. מאיפה היא תביא? מאין יבוא עזרי? הלכה, ניסתה, גרדה כמה סנטים, אמרה, אני הולכת להביא את התרופה והיא עמה, נפגש שם, אני לא יודעת מה. היא רצה לבית מרקחת, רבותיי, גשם זלעפות. בחוץ גשם. מסכנה, אין לה כסף, ענייה. והיא רצה לבית מרקחת, ככה איזה 4-5 קילומטר מהבית, מה דופקת על ידי, בדיוק הרוקח רצה לסגור את הדלתות. היא דופקת לו חזק, תציל, תציל אותי ממש. הוא פותח לה, היה שם uh, סגן uh, בית המרקחה, זה הסגן של הרוקח, יש רוקח ויש את הסגן שלו. Uh, וכן, הוא אמר לה, מה את רוצה? אמר לה, תשמע, אתה חייב לבין תרופה, בן שלי חולה, עומד למות, בבקשה, אני מתחננת לפניך. אמרתי, שמעי, זה עולה ככה וככה, זה יקר. אמר לו, יש לי רק כמה סנטים, בבקשה, אני מתחננת לפניך. האור עליה. אמרתי, יודעת מה? וואלה, אני אשלם. וככה באמת הוא שילם. אה, רבותיי, היא לוקחת התרופה, רצה במהירות לבית. בקבוק כזה קטן, אבל מאוד משמעותי. רצה לבית בריצה. קילומטר לפני הבית, רבותיי, נופלת, נפילה חזקה. הבקבוק נשבר, והאימא הזאת נכנסת לייאוש. אבל היא לא מוותרת. היא לוקחת את הבקבוק עם המרשם מה שהמרשם כ... את הפתק שעל הבקבוק, שמדביקים שם על הבקבוק שם על ה... אתם יודעים, בקבוקים קטנים. היא לקחה את השברים ורצה מהר לבית מרקחת. היא רצה, היא חוזרת לבית מרקחת, אז גם כבר הלכה הביתה, אבל באה לה בדיוק הגיע. באה לה שהוא הרוקח הראשי. היא דופקת להורדת, הוא פותח עם לי ומתחנא, ומוחמד מצטער, נשבר לי הבקבוק, בבקשה, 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 אני מוכנה לעשות פה בלילות כלים. הוא אומר לה, אני לא יודעת מה את מדברת. תביא לי רגע, מה יש לילד? תראי לי את המרשם של הילד. הוא לוקח את המרשם של הילד. הוא רואה מה הוא צריך, הוא אומר, תביאי, תראי, תראי לי מה נתנו לך. ואז הוא לוקח את הבקבוק. הוא, הוא אומר לה, חכי כמה דקות פה. הוא הולך ומביא לה שקית, הוא אומר, קחי, תני את זה לילד. הוא אומר לה, תשמעי, אני רוצה להגיד לך משהו. תשמעי טוב, כנראה שיש מלאכים ששומרים על הילד שלך. אז הסגן רוקח, שהוא רקח את התרופה, אם הוא היה לוקח את ה... את ה, את ה התרופה הזאת, תדעי לך שהבן שלך הוא היה שובק חיים. ברגע שאת טועם טיפה מהתרופה הזאת, נגמר הסיפור. אני ודאי שאני אצעק עליו, ויכול להיות שאני אפטר אותו, אבל שתדעי, הבן שלך ניצל ממוות ברגע זה. אני מודה לך שחזרת. הוא נתן לה את התרופה, והיא רצה, ונתנה, והרב שר, שרר, משה שרר, נרפא כמובן. ואז היא אומרת לבן שאני רוצה שתלמד משהו. וכך היא אמרה לו, ככה זה כתוב בספר, תשמעו אותו. אתה מבין, מוישה לי, אומרת לו, מוישה שלי המתוק, תלמד מכך לכל החיים. כשנפלתי והבקבוק היה בעדי שבור, חשבתי שהעולם נגמר. זהו, זה הסוף. נגמר. אני רואה אותך כבר אבוד ואני אבודה, אבל למדתי רע, למדתי מוישה לי. שלי כך אומרת לרב משה שרה, למדתי עם הישע שלי, ותלמד גם אתה. כי בחיים לפעמים, כשחושבים שזה הסוף, דווקא אז מתחילה הישועה. שמעתם רבותיי? לפעמים חושבים שזה הסוף, לא להתייאש, לפנות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תחזור לי. אני יודע, ש... תדעו לכם, שכל שבירה זה התחלה חדשה. צריך להבין את זה די כתב. נשברת, תקום עוד פעם, אל תתייעש.